שלום, רן שוסטרמן ממושב לימן, בן 42, 20 שנה, 22 שנה בענף, בחקלאות מהשחרור אפשר להגיד. אני רוצה להראות לכם איפה העגבניות של חגי תשרי האחרונים, 2015. כאן יש לנו דוגמה לחממה שעד לפני שנה עבדה, ובגלל כל המיסים והעלויות של העובדים הזרים ופערי התיווך, אנחנו לא מתפעלים אותה. כאן היה צריך להיות עגבניות לחג, לכל הארץ, לכל אזור הצפון, ואין אותם. למה? כי הממשלה שלנו לא דואגת לחקלאים. הממשלות בשנים האחרונות זנחו את החקלאות, זנחו את החקלאים, מאות דונמים בכל הארץ, פשוט לא מעובדים יותר, וזה רק ילך ויחמיר. ומי שחושב שהפתרון הוא בקנייה מטורקיה, אז הוא טועה. בסופו של דבר, אם לא יהיה לנו את הביטחון התזונתי פה בארץ, לא נוכל לקיים כאן מדינה. הנה גם פה יש לנו את היה לי כאן שנה שעברה עגבניות בהדליה, עגבניות קיץ. השנה אתם רואים הכל קוצים. שלא יספרו לכם סיפורים על חמסינים ועל חגים, זה לא נכון. זה לא פעם ראשונה שיש חמסינים בקיץ, ולא פעם ראשונה שיש חגים במקביל ליהודים וערבים. זה פשוט משבר בחקלאות. זאת היא הנקודה. שלא תטעו. יש משבר בחקלאות, ואני פונה אליך, ראש הממשלה. אני רואה אותך. אתה אשם במשבר. לך יש את הפתרונות, ואתה שמסרב להיפגש איתנו, מסרב להיכנס לבעיה, תהיה אשם בחוסר הביטחון התזונתי של תושבי מדינת ישראל. עוד לא מאוחר מדי, אנחנו ברגע האחרון, מפה זה רק ילך וידרדר, ראו הוזהרתם.